מה עכשיו? זהו, אנחנו בהפסקה. תזכיר לי איך קוראים לך? קורח! ועדתו. ממש מקסים. אפשר להמשיך בבקשה? לא, אנחנו נחים עכשיו. כן, אבל אני המנהיג ואני רוצה שנמשיך, אז בוא נמשיך, אוקיי? מי קבע שאתה המנהיג? אלוהים קבע שאני המנהיג. אולי אלוהים יקבע שאני המנהיג? אם תדבר עם אלוהים וזה מה שהוא יחליט, בסדר גמור, אני מקבל את זה לגמרי. איך אני יכול לדבר איתו? אתה לא יכול לדבר איתו. רק אתה יכול לדבר איתו. מצאת סידור נהדר, משה. חבר'ה, מה זה, השתגעתם לגמרי? להזכירכם, האיש הזה פה מוביל אותנו 20 שנה במדבר. אז מה, רק בגלל שהגיע לפה מנהיג צעיר וקריזמטי, לבוש בטלית שכולה תכלת, שיכול להיות מנהיג יותר טוב ממנו, אז הם רוצים להחליף אותו? מה אתה עושה? שנייה, אחי, תן לי, אני בונה פה משהו. אז נכון שלאחרונה הוא לא במיטבו, ורובכם נולדתם למציאות שבה הוא המנהיג ואף אחד מכם לא בחר בו, אז אתם בטח מסתכלים עליו ואומרים, מה זה המנהיג הזקן הזה? מה, אתה דפוק, תגיד לי? סבלנות. אבל אם אתה חושב שאתה יכול לצאת נגד האיש שהוציא אותנו ממצרים, אז אתה צריך להיות מאוד בטוח שכולם פה, כן? כל העם מאחוריך. כולם איתו, כן? כן! טוב, העם אמר את דברו. קורח! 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 תברח, תברח אחי, אני מעסיק אותם. תודה על הכל, אני לא אשכח אותך בחיים. ספיץ'! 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 תודה, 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 תודה. חברים, עשינו דרך ארוכה. והאמת היא שיש לי מספר רעיונות להמשך המסע שלנו במדבר, אבל... בשתי מילים, casual monday. איזה casual monday, יא חבורה של מפגרים. רגע, נראה לכם שאני בכלל רוצה להיות המנהיג שלכם? נראה לכם שבאמת מתחשק לי לקום כל בוקר לנחש מה תהיה התלונה הקטנונית הבאה שלכם? משה, כפכפים לחצת לי, משה, חם לי, משה, אפשר להחליף את האוהל? יש לי חול באוהל, יש חול באוהל! אנחנו במדבר! ולמה אנחנו במדבר? כי זה מה שבא לאלוהים! מדבר ואקרבוטים! רגע, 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 אני רוצה להבין פה משהו. אתה לא רוצה להיות מנהיג, אני כן רוצה להיות מנהיג. כולם פה רוצים שאני אהיה מנהיג, אבל אתה אומר לי שאני לא יכול להיות מנהיג, כי אלוהים לא רוצה בזה, ולאף אחד אין מושג אם זה נכון, כי רק אתה יכול לדבר איתו. או! סוף סוף הבנת. עכשיו אפשר להמשיך בבקשה, תודה. יש לי רעיון. מה עכשיו, אהרון, מה? למה שאתה לא תשאל את אלוהים? שאני אשאל את אלוהים. כן, תשאל את אלוהים. תשאל את אלוהים. תשאל את אלוהים, זה רעיון. תשאל את אלוהים! תשאל את אלוהים! עוד לא שמתם לב למכניזם החוזר הזה שכל פעם אתם מתלוננים על משהו מתים איזה 3,000 איש, לא שמתם לב? תשאל את אלוהים! פתאום נהיית פחדן, מה קרה? נהיית צ'יקן? אין בעיה. ותפתח הארץ את פיה, ותבלע אותם ואת בתיהם, ואת כל האדם אשר לקורח. את הקאז'ואל מנדי דווקא אהבתי. מה קומר?